מה? אתה נשאר עד סוף המופע? לא, כי אם תמחא כפיים בסוף, אז אני אחזור להדרן של ניקוי אוזניים. נראה לי שאני צריך להתחיל להתגלח. תראה. כן, אני רואה. אכן צמח לך פה חבר חדש על הפרצוף. אתה יכול לעזור לי להוריד אותו? עם סכין? בטח. חס וחלילה, עומריקי. שפם זה כמו ארס קטן. אתה בא עליו עם סכין, הוא חוזר אליך תוך יומיים עם תגבורת. אבל אני חייב ללמוד להתגלח מתישהו. יודע מה, בוא. קבל שיעור מהמאסטר מספר 1 בגילוח. ואיפה הוא בדיוק? מצחיק. סנטה שים לב, קלאוס. תתרכז. אז ככה, תתרכז טוב, מדובר פה בפעולה מאוד מאוד גברית. הרבה מאוד אנשים היו משלמים המון כסף בשביל לקבל את השיעור הזה, אז ככה. כמה, שקל וחצי? שקט, תתרכז. אז ככה, שים לב, טיפ מספר 1. כמו שאמרנו, גברים. כמו שאתה רואה, גילוח, אתה מסתכל, זה משדר גבריות. סנטה קלאוס. חשוב מאוד להתגלח עם כיוון הזיפים, לא נגד. אם אתה עושה נגד כיוון הזיפים, אתה תסבול מצמיחה מוגברת של זיפים, וזה להתגלח כל יום. אבל אתה מתגלח כל יום. שקט, ריכוז. שים לב, טיפ מספר 2, חשוב לא פחות, הרבה מאוד קצף. א', תראה כמה זה יפה, איך זה מחזיר אור מהפנים. דבר שני, זה מונע חיכוך של הסכין עם האור, פחות נחתכים. שים לב, הכי חשוב, תנועה חלקה וגברית, אוקיי? אם אתה עושה את זה בתנועה חלקה וגברית ויסודית, אין שום סיכוי שתחתך. שים לב, אני מדגים, הופה. ראית? כמה גבריות יש בתוך העניין הזה? שים לב, הופה. אתה רואה כמה זה גברי? בא רגע נחתכת. מה? אוי ואבוי, וואו, זה נראה לי עורק. צמר גפן, תוציא צמר גפן. תוציא לי צמר גפן. עוד, תתקשר 100, זה עורק. זה עורק.